היו נוהגים בליל ערב השנה, היו עושים תיקון כזה ככה ללמוד כל הלילה. אז אם אדם לא ישן בליל ערב השנה, אז רוצה לאכול לפני עמוד השחר, מותר, אין בזה. אבל אם מי שישן וקם לפני עמוד השחר ורוצה לאכול, לאכול אסור, אבל לשתות מותר. טוב גדריה, זה חרב יום אחד חרב השנה. אז אם אדם רוצה לצום, קשה לו, רוצה לקום מודם לפני עמוד השחר, רוצה לשתות, מותר לו, לשתות קפה, תה, חלב, לפני עמוד השחר מותר. אבל אחרי עמוד השחר, ודאי שזה אסור. עכשיו רוצה לאכול לפני עמוד השחר, הרב אומר, לא יוכל. למה? ישנת, קמת, לא תוכל. כל זה, ככה צריך לי. אבל, אם אדם אומר, אם אני לא אוכל, לקח ביצה קשה לאכול, לא יקח לחם לאכול, למשל, לפני עמוד השחר, אני לא יכול לצום. אין לי כוח לצום. אז כל מה שאמרנו, כל מה שאמרנו, זה ככה צריך להיות. אבל אם לא יוכל, לא יוכל לצום, ועדה אכילה יכול לגרום לו שכן יצום, אז יוכל ויצום. אין דבר מותר לו. אלא מה? תלוי, אם אוכל עוגות, מזונות, אם אוכל לחם, נטילה והמוציא, וכד המזון, כל אחד ואחד כדינם. אנחנו רגילים, אם אדם לוקח חתיכת לחם פחות מכזית, תאכל, לא אכפת לנו. זה בערך המוציא ותאכל. אם אדם לוקח לחם כזית אוכל, כזית, אז נוטל ידיים, אבל לא מברך על נטילת ידיים. המוציא מברך, קט המזון מברך. אדם אכל קפיצה לחם, אז נטילה עם ברכה, וגם ברכת המזון. אדם התחיל לאכול, אמר, רוצה לאכול רק הזית, אז עשה נטילה בלי ברכה. אחר כך בא לו חשק, אלא רוצה להמשיך עוד לאכול. יגיד מי שמע, צריך חשק, עכשיו תעשה עוד פעם נטילה, וזה ברך על נטילת הדיים. יש מי שאומר לו, מכיוון שאכלת כזית עם נטילה בלי ברכת על נטילת הדיים, אתה יכול להמשיך ולאכול הלאה את השאר האוכל בלי הדבר הזה כזאת. או למשל, סוכה, שמת בסוכה. אז מהדין, אדם צריך לאכול קבצה שיברך לשבת בסוכה. אם אדם לא אוכל קבצה, אוכל פחות מקבצה, אז הוא יושב בסוכה, אוכל, אבל לא מברך לשבת בסוכה. אדם התחיל לאכול, עדת לאכול פחות מקבצה. ואחר כך בא תאמור להמשיך הלאה. עכשיו, כשנמשיך הלאה, יברך לשבת בסוכה, הוא אמר, לא, אתה אוכל עכשיו רק כזית. אכלת כזית, ויחד היא מצטרף לביצה. אבל אכלת את דבר הזה, איך אתה תברך? אז יש מי שאומר, שיברך לשבת בסוכה. אז יש כאן, יש בצפות, מקור אחד בצפות, שבאמת יכול לברך על למפרע. אבל איך התחיל האדם צריך לדעת, שנכון שכתוב, שבסוכה רק עם קבצה מברכים יושב בסוכה, וחילת עריי לא צריך סוכה, אבל המחמיר תבוא עליו ברכה. כלומר, אם אדם מקפיד, אז תבוא עליו ברכה. רק מה? אדם צריך להיזהר שלא יהיה לו כנדר. למשל, אדם יושב, מעצל אורח נכנס, הביאו לו כוס מים לשתות, אומר, לא, אני לא אוכל בסוכה, אני לא שותה רק בסוכה. אמר ככה, אז זה נקרא נדר. אם לא אמר רפרכת ולא נדר, נקרא נדר, ולא יכול לאכול ולא יכול לשתות עד שיכנס בסוכה. בסוכה כתוב, כל ישראל רואים להיות בסוכה אחת. כל ישראל בסוכה, זה סך... איך זה יכול להיות? אז אומרים הצפות שבתורנות. זה נכנס באוכל, זה נכנס באוכל, אוכלים בתורנות. כי לעשות סוכה באיזה מדבר שכל ישראל יכנסו בה, זה אין,
אין אפשרות אי אפשר לדעת את, את הדבר הזה כולו. ועוד דבר, יש סוכה ברחוב, סוכה נניח, מסגנצת עושה סוכה. ואדם רוצה לבוא לאכול בסוכה, אז אם זה בליל חג הסוכות, צריך לבקש רשות מבעל הסוכה, אני רוצה לבוא לאכול סוכה בסוכה. אבל אם זה במשך השבוע, הסוכה פתוחה, אנחנו אומרים, מי חלו לאדם שעשו מצווה ובממונו, נכנס בתוכה. אבל בליל סוכות, אולי מן אורחים. ויש אורחים מתביישים לאכול לפני ראובן, לפני שמעון, מתביישים. הגמרא אומרת, כלה הופכת פניה ואוכלת. היום, כשהכלה מרחה עברת את המוציא, מצלמים, הנה הצלם נמצא פה, מצלמים איך היא אוכלת. מה מצלמים? כתוב, הופכת פניה ואוכלת. אבל היום הם צריכים את הדבר הזה, אז אין לך, יעשו להם את, את הנחת רוח עם הדבר הזה כולו. הלאה, בית. אין תוקעים בערב ראש השנה, לא ביום ולא בלילה, אפילו בביתו. ואם התוקע של הקהל רוצה להרגיל עצמו וצריך הוא לכך, יתקע בחדר סגור או בבור. ונופלים על פניהם בערב ראש השנה, אבל במנחה שלפניו נופלים ואומרים בידוי. ובליל ערב ראש השנה אומרים בידוי וסליחות. ונוהגים ללך בערב ראש השנה לקבר עובדי לומר בקשות שם. ולשים מגמתו נגד המתים, אלא יתפלל השם יתברך שייתן לו רחמים בזכותם. ויכול להשתתח על קבר הצדיק ויאמר, הרי אני מבקש מנפש הצדיק הקבור פה, שתתפלל עליי לפני הקדוש ברוך הוא כך וכך. וזהרו בתפילת מנחה של ערב ראש השנה, כי התפילה האחרונה. כתוב שלא תוקעים בערב ראש השנה, לא ביום ולא בלילה. אבל אם הוא תוקע רוצה להגיד את עצמו, מותר לו לתקוע בחדר סגור, אחד הטעמים להבדיל בין תקעות של חיוב לתקעות של רשות. התקעות שתוקעים בסליחות זה לא חיוב, תוקעים. אם אדם לא שמע או תוקע, לא תקע את התקעה ואת השברים כדין, לא תקע, לא תקע. אבל בתקעות של השנה יש איזה חיוב מיוחד. זה דבר אחר. דבר שני, בשביל לבלבל את השטן. השטן, אנחנו מבלבלים אותו שלא ידע שזה היום ראש שנה. מבלבלים אותו. מה, והשטן, מה, הוא לא שומע מה שאנחנו אומרים עכשיו, לא למד בנש חי, השטן? למד בנש חי, יודע. אם לא, ילך לקנה לוח, ובחני יודע, לוח שנה, כמה כתוב, מתי ראש השנה. אז מה מבלבלים את השטן? אז אומרים בצפון, שהשטן במשך שומע כל שופר, אז הוא חושב, זה השופר הזה, שופרו של משיח. אז הוא בורח. ראש השנה, יודע, תוקעים בשופר בראש השנה. אומר השטן, כתוב בדוד, לא תאמינו כלא לא תאמינו כלא תאמינו. אדם שדרכו לרמות לשקר, אז גם כשאומרים לו משהו, אז הוא אומר לשקר. למה? הוא רגיל לשקר. השטן הוא רגיל לרמות אותנו ולשקר. הוא אומר, אתם שקרנים, אתם לוקחים לוח וכותבים היום ראש השנה, משקרים אתם. אתם, כוונתכם, שזמן המשיח בא, יתקע בשופר גדול, יקחו את השטן, ישחטו אותו, אתם רוצים לתפוס אותי, לכן אני בורח. אתה השטן, כל שנה עושים לך ככה. אומר השטן, אני צריך להיזהר, אני צריך להיזהר. אז צריכים ללמוד מוסר מהשטן. איך שהוא פוחד, איך שהוא נזהר, גם אנחנו צריכים לפחוד ולהיזהר בדבר הזה כולו. זה דבר אחד. דבר שני, אדם כשהולך על קבר להתפלל, אז ידע לו, במתים חופשי. במתים, המת לא יכול לעשות שום דבר. אבל מה? אדם יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בזכות המת שקבור פה, תעשה לי דבר כזה וכזה. או לומר למת, אתה בשמיים תעמוד ותתפלל עליי. אבל המתים, ידעו לכם, המתים, כתוב, אנחנו אומרים, ספרי חיים ומתים לפניך נפתחים. גם המתים יש להם חשבונות בשמיים. המתים,
הם אומרים, אתה רוצה שאני אתפלל עליך בחינם? שלם? מה, ישים כסף על הקבע? לא, יבוא אחד, אם זה בהרסיתים, יבוא גוי אחד לקח את הכסף. מה, איך, מה נותנים למתים האלה שהתפללו? אם אתה תקרא מזמור תהילים, אני קורא מזמור תהילים בעיון השמה של למי שקבור פה. אתה מפריץ צדקה. אתה אומר, אני מפריץ צדקה לעיון השמה מי שקבור פה. אני מבקש שבנו שיתפלל בשמיים כך וכך, אז נתת לו משהו, אז זה מחייב אותו, אז הוא הולך בשמיים מתפלל. אבל למת עצמו, בבדים חושבי לא יכול לעצות שום דבר. זה דבר אחד. אומר הרב, ויזהרו בתפילת מנחה של ערב ראש שנה, כי היא תפילה אחרונה, לא של החיים שלו, של השנה. אז אנחנו הוספנו, אם ככה המצב, אז גם בתפילה שחרית של ערב ראש שנה, תפילים לאט לאט, למה? בתפילה שחרית האחרונה של השנה, והוספנו גם ערבית של ליל ערב ראש שנה, זו תפילה האחרונה של השנה. והוספנו גם בתפילת שבת הזאת, שתפלל, תפלל אותה טוב, דבר, למה? זו תפילת שבת האחרונה של השנה. אז אם אדם בכל הדברים האלה אומר, זה אחרונה, ואני מתפלל ומתפלל ומתפלל, אז ואני תפילה, התפילה נשמעת בשמיים כדבעים. הלאה. מסתפרים בערב ראש השנה. שקט למעלה. שקט. מסתפרים בערב ראש השנה וטוב להיזהר להסתפר קודם חצות. בעת שמסתפר יחווה להעביר כוחות הדינים כי מצוות הפאות ולובשים לבנים בראש השנה באמונתנו ביטחוננו וחסדי השם יתברך. ועל פי מה שדרשו רבותינו זכרונם לברכה במדרש הנזכר בלב וזל נוהגים לטבול בערב ראש השנה משום קרדב שאשר עצמנו זה טיפה בהשנה ולא ידעתה וגם משום טומאה וגם כדי לקבל הארת קדושת יום של ראש השנה לחיים טובים ולשלום לכן טבילה ראשונה יחווה בה בשביל טהרה ושנייה יכוון בה לתיקון הכעס, ושלישית למתק הדין והגבורה בחסדים, ורביעית לפשוט מעלה בגדי החול. לכוון בזה גם כן תכלה שנה וקילותיה, והחמישי לקבל עליו הרעת קדושת יום הזיכרון, וכוון בזה תחל שנה וברכותיה. וגם אנשים מוזהרים לטבול בערב ראש השנה ואפילו בתולות צריכים לסרוק שערות ראשם בתחילה משום חציצה, וכן יבדקו גופה משאר דברים החוצצים ורק אין צריך להסיר שער, בית השחר, בית הערבה, ועיין מתי אפרים. מסתפרים בערב ראש השנה. והרב אומר, טוב מזה, מסתפר קודם חצות. אבל אם בערב ראש השנה יש תור גדול אצל הספר, אז אפשר יום לפני כן, יומיים לפני כן. השנה הראשונה ביום שלישי. אז אם יודע, בערב יום שני, קשה מאוד, מלא אנשים, ילך לפני כן, יספר עוד לפני כן. ואדם ידע לו, כל השנה כולה, כשאדם הולך להסתפר, אז ידע לו, אני מקיים הרבה מצוות בתספורת הזאת. אדם מתגלח, גם כחבר, אני מכוון, מקיים הרבה מצוות בגילוח הזה. אז אנחנו רגילים לומר, אדם שהוא מתגלח במכונת גילוח, אז ידע לו שהוא מקיים חמש מצוות, עשה ולא תעשה. למה? יכול לגלח בתער, ולא מגלח בתער, אז מקיים מצוות. אבל אדם עם זקן, אז הוא לא מקיים חמש מצוות כשהוא, אבל הוא לא מתגלח, אז כן מה, הוא מפסיד את המצוות האלה כולן. כתוב אצל דוד המלך עליו השלום, שהיה נכנס למקווה לטבול, אז היה ארון בלי מצוות. היה אומר, אין לי מצוות, ארון בלי מצווה. אז כשהיה נזכר בברית מילה שלו, היה אומר, הנה, אני יש לי עדיין מצווה, דבר חשוב מאוד. מה, לא היה לו פאות? לא היה לו זקן? אומר, אני לא מגלח זקן, לא מגלח פאות, גם כן מצווה. למה רק על הברית מילה שמח? מעניין לו ככה. פאות, אם אדם לא מגלח חמש מצוות. אבל ברית מילה שכולה ככל התורה כולה. אז הוא רוצה מצווה ששכולה ככל התורה כולה, לכן
ועל זה אמר פסוק, סס אנוכי על אמרתך, כמוצא שלד רב. הפשט, כלומר, אני עושה ברית מילה, חשוב. היה אומר עליו שלום, חכם סימן מוספי, חכם סימן מוספי, ועליו שלום היה אומר, אנחנו סס אנוכי על אבא של ידין רבי יהודה. אלה סס אנוכי על אמרתך, כמוצא שלד רב. אומר, אם אדם הולך עובד, ונתאים לו ביום שעבד, נתאים לו 500 שקל, הוא שמח. אדם הלך ברחוב ומצא 500 שקל, שמח יותר. למה? לא עבד, זה הרביע 500 שקל. אם אדם הלך ברחוב ומצא 5,000 דולר, אז השמחה שלו עוד יותר. אומר, סס אנוכי על אמרתך, כמוצא שלל רב. אני עושה ברית מילה, אני מרוויח, לא 500 דולר, מישהו רוצה, אני מרוויח שלל רב. אז זה דבר חשוב מאוד, המצווה הזאת. לכן, דוד המלך עליו השלום, הוא רצה מצווה שכולה, ככל המצוות כולה, שלכן אמר, זה בתוך המקווה, אמר הדבר הזה. אני, כשהולך למקווה, יש לי מפתח של המקווה. ואני הולך בשעות מיוחדות, שאין אף אחד שם. יום אחד, אחד בבוקר הלכנו למקווה לטבול, וגומרים ב-9, ובלן סוגר את המקווה, ואני בא בשעה 10-11, לפי מה שמזמן לנו. אז היה אחד נשאר תוך המקווה, התחבא בתוך המקווה. אני בא, לא חושב אין אף אחד, ככה אני לימודי מלך. אני נכנס, ואני הפנים שלי רכיב, ואני פותח את הדוש ככה, פתאום אני רואה מישהו אחרי גבי, תופס אותי בשני ידיו, שאני לא יכול לזוז, לא ככה ולא ככה, לא רואה אותו. ולקח ליפה, תחיל לעשות את הגב שלי חזק, חזק. עוד מעט חותך את הגב. אז אמרתי, תעזוב אותי, לא ענה לי, לא ענה. אמרתי לו, תשמע, את דוד המלך כתוב שהיה מסבילים מצוות. אני אכנס ועשה ככה לאנשים. זה לא מצווה לעשות ככה לאנשים, הוא לא מסכים. מה אתה עושה את הדבר הזה? טוב, ברחק ידעתי מי זה, אמרתי, תשמע, מה שאמרתי לך, זה לא נכון. למה? מלך שהולך לאסור להיות ערום לבדו, לראות שני אנשים. מלך ביופיו תחזן עיניך, אסור להיות, זה, המלך לא יכול להיות דבר כזה. עוד דבר, כתוב, מלך שמולך, אז כותב לו ספר תורה מיוחד. אפילו שיש לו אבא, יש לו ספר תורה, כתב הוא, חייב לכתוב ספר תורה מיוחד. והיה בו כל מחייה וקרא בו כל, ואומרים, כל מקום שהולך הוא ספר תורה. למה לקח מאבא שלו ספר תורה? אלא הוא שם אותו על זרועות כל הזמן להיות. אז אם אבא שלו היה גדול, אז הזרוע שלו גדול, אז כתבו ספר תורה גדול. אם אבא שלו קטן, כתבו ספר תורה קטן, צריך ספר תורה מיוחד. מה זה בקרה בו כל המחיה? בשביל מה? מלך רוצה לעשות, למשל, להגיד, אני רוצה להטיל מס על הציבור. מס. אני רוצה לעשות דבר כזה וכזה, קרבו, תראה, מה כתוב בתורה? אתה יכול לעשות את זה? מותר לך לעשות את זה? מה כתוב בתורה? אתה עושה, ואם אתה בלך, אתה צריך לדעת, קרבו, קוראים לחייו, תראה מה כתוב בתורה. פתאום אתה רוצה לעשות מיסים. רגע אחד, במיסים יש הלכה. יש הלכה שכל אחד ואחד נותן מס, אותו מחיר. יש עשיר יותר, עני פחות. יש עשיר נותן, בעל בית נותן, כמין חכם פחות. יש חשבונות, איזה שזרים, אז זה צריך בעל המלך, לפני שעושה כל דבר, צריך לקרוא את הדברים האלה כולה. למשל, בני ישיבות, לומדים בישיבה. באה הממשלה, רוצה ממנו מס. באה העירייה, רוצה ממנו מס. אז צריך להגיד לראש העיר הדתי הזה, אתה לא יכול לבקש מס לבני הישיבות. בשביל שמירה, רבנה לבחן את תירותה. בשביל צבא, רבנן לא צריך לצבא. אתה יכול לבקש מהבני הישיבה רק כסף של האשפה, שאתה לוקח את הזבל. זה אתה יכול לקחת ממנו.
זה משהו לא חייב לך, זה עושה לך, זה, זה, אבל שאר דברים לא, אתה צריך ראש עיר דתי לדעת לחלק בין דבר כזה לדבר כזה. או למשל, יש מקוואות. מקוואות, אז זה בעיקר שנשים לעשות מקווה וטהרה, אז צריכים, אומרים לראש העיר, אל תיקח מים מהם, חשבון המים, חשבון העירייה, למה חשבון בעלי מקווה? למה אדם צריך לשלם כסף בשביל ללכת לטבול במקווה? אם צריך בשביל הבלה, הנה חלמת. אבל למה אנשי החשבונך, החשמל שהחשבונך, זה בשביל צורך, צורך של כלל עם ישראל. היה פעם, הבלניות אלה של המקווה, אז לא קיבלו משכורת, עשו שביתה. אז הם באו אצלי, אנחנו רוצים לעשות שביתה, כסף, הם לא עושים שביתה, היום לא מקבלים. אז אמרתי להם, תראו, בבית וגן מותר לכם לעשות שביתה. בשער חסד מותר לכם לעשות שביתה. אבל בשכונות ככה, חצי חצי, עכשיו אסור לכם לעשות שביתה. אז באו אנשי בית וגן, אנשי שער חסד, צעקו, מה אתה עושה אפליות? אמרתי, אני אגיד לכם מה אפליות. אמרתי, אשתך, תבוא למקווה, תראה סגור, תלך למקווה אחר. לך למקווה אחר, אין בעיה. אבל אישה שגרה במקום חצי חצי, הולך למקווה סגור, תגיד לבעלה סגור. אמר לבעלה, אם סגור, עבור על צווארה. וכמרנו. לכן, המקום שלו לא תעשו, פה לא תעשו. אבל אני תמיד רגיל לספר אשרי עם ישראל. לא לכתרגע, אני בא לספר למעליותה. ליל שבת, אנחנו אחרי האוכל, בקיצור, אחרי שלוש שעות וחצי מהמדקת הנרות, יש לנו שיעור בבית, שיעור תורה, שעה. אחרי השעה, וכבר שעה מאוחר בלילה, באה בלנית, אומרת, באו אצלי שני איש ואישה עם אוטו, בליל שבת, תשע בלילה. אז אמרו לי, רוצים ללכת למקווה לטבול, תפסיכו לנו את המקווה. והיא אומרת, מה, בא באוטו, בשבת, מה נפתח להם? אמרתי לה, תראי, אם את לא פותחת, הם באו באוטו, באו באוטו, הם לא יחזרו ברגל. הם יחזרו באוטו גם כן. הדפחות, נרוויח של כל המקווה, שיסכנו, כנסו, כנס לתוך המקווה. אז טוב, אז נכנסו. אני רוצה לומר... הרב אמר לה, שתזמין אותם. ואני רוצה לומר, אישה שטובלת במקווה, איך הרב אמר פה, סליחה, יש הרבה דברים במקווה. אם אישה טבלה בתוך המקווה, שיער אחד מראשה יצא למעלה, זה, זה לא חשוב. אבל, אישה יש לה פצע. שמו לה פלסטר. אמר לה רופא, אסור שיבוא על זה מים. פלסטר ככה, הכל האצבע, טוב? יאללה. אני אומר, כן, תסבירי עם הפלסטר. אתה אומר, שערה קנה יצאה מלמעלה, לא טוב. פה עם הפלסטר. כן, זה הכל בטל על הדבר הזה ויכולה. והכלל הוא כזה. התורה נמשלה למים. אין מים אלא תורה. במים, אדם צמא, צמא, הולך ברחוב צמא, רואה ילד קטן עם בקבוק מים, תתן לי מים. בקשר ממנה. עשיר, הולך ברחוב צמא, רואה עני עם בקבוק מים, תתן לי מים. מים, אפילו גדול, מבקש מהקטן, עשיר מהעני. בלימוד תורה, אדם לא צריך להתבייש. אדם צריך ללמוד תורה אפילו מקטן. אפילו מכל אחד ואחד אדם יושב וילמד תורה. כתוב אצל דוד המלך עליו השלום, היה נכנס לבית המדרש. אז היו אומרים לו, מה אתה נכנס לבית המדרש? אומר, אני נכנס ללמוד, ללמוד תורה. אז אומרים חז"ל, שדוד המלך עליו השלום, חישבתי דרכי, ואשיבה רגלי אל עדותיך. דוד המלך היה דוד המלך, כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. כל יום אומר לו, זרע דוד המלך,
לך לתיאטרון, לך לקולנוע, לך לאולימפיאדות, לך למלך, אתה המלך, צריך לדעת. אז לא הולך. צריך ללכת להתפלל, צריך ללכת ללמוד תורה, אומר לו אצל הרב, אתה לא מתבייש, אתה תלך ללמוד תורה, אתה תיכנס לבית כנסת בשבה ללמוד תורה, פתאום אתה תגיד דבר תורה, יבוא ילד אחד יגיד, דוד המלך זה לא נכון, זה טעות, טעות. זה בושה, אתה לא תלך. מה עשו דוד המלך? חישבתי דרכי. אומר, אני עכשיו הולך לקולנוע. הצרח אומר לו, קולנוע, יאללה קום. נותן לו כוח, קם. אומר לו לעדלון, אתה תלך לקולנוע, לא תלך ברחוב כזה, תלך רחוב עוקף קולנוע. הוא הולך לחוב עוקב קולנוע, אומר, עצור, קופץ, ידברך, נכנס לבית המדרש ללמוד. אומר, השבתי דרכי, ואשיב הרגליי, אני מחזיר לדבר עדותיך. טוב, נכנס ללמוד תורה, פתאום, יושב דוד המלך, המלך ישראל, יושב, אומר, מה ילד אחד, רגע, סליחה לי, דוד המלך, הרבי שלי אמר, הוא יהיה חכם שלי, לימד אותי לא ככה. מה אתה אומר ככה? אז אחר כך אומר לו סלע, אתה רואה? מבזים אותך, מעריבים אותך. לא, אני הולך ללמוד תורה, אפילו קטן, יכול ללמד את הגדול, לעשות את הדבר הזה. זה אחד מהפירושים שבעל הבן ישחי אומר שהשופר צר ממקום אחד ורחב ממקום שני. הפשט הוא, האדם תוקע בשופר, במקום מצר, ואחר כך הרחב פיך ועמלאו. אדם מבקש משהו מבקר, בשביים נותנים אותו דבר הזה. אז אדם צריך לדעת שבזמנם, היו בשופר, היו משתמשים לתינוקות. היום יש בקבוק עם גומי של תינוק. מקודם לא היה בקבוק עם גומי. היה לוקחים שופר, ממנים אותו חלב, מלחצים את הפה השופר לתינוק, והוא שואב, אבל היה צינות דק, היה שואב וככה היה שותה. השופר כזה בשבת לא מוקצה, אבל היום, השופרות של היום, בשבת, השופר הזה הוא מוקצה. זה צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. לא רק זה, גם התוקע אחרי שתקע והרקח את השופר לבית שלו, השופר מוקצה. אלא אם כן, רוצה ללמד בו התינוקות, ללמד אחרים, זה כבר דין אחר. והרב אומר, אם אדם לא יכול לטבול, אז לשפוך על ראשו שעה קבין, או יעשה טבילה של עב. כל זה ששעה קבין או נטילה של עב, זה טוב לאיש. אבל לאישה, אומר הרמב״ם, לשפוך עליה כל מימות שבעולם, לא נטהרת, עד שתיכנס לטבול תוך המקווה עצמו, תוך מקווה מים חיים. אבל אם לא, היא לא נטהרת. כלומר, שאומרים היום אמבטיה, לא אמבטיה, זה טוב להתקלח באמבטיה, להתרחד באמבטיה, להתכונן באמבטיה, כן. אבל לטבול באמבטיה זה לא טוב, זה ברזל, זה לא שווה שום דבר, צריך מעיין מים, מים חיים. כתוב שהקדוש ברוך הוא, כשברא את העולם, אז לקח את ה... היה כל העולם כולו מלא מים. לקח את המים, חצי מים העליונים וחצי מים התחתונים. המים התחתונים באו ואמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה אלה חברים היינו ביחד, למה אלה למעלה ואנחנו למטה? אז אמר להם, אתם ניקח מכם, נעשה נסוך המים. כבר בשנה. אמר להם, ניקח לכם מלח, המלח נעשה ממים של ים מלוח, ועל כל קורבן אחד תקריב מלח. המים התחתונים לא רוצים, לא עושים, מתרכזים. אז אמר הקדוש ברוך הוא, אני מרשה לכם לעשות מה שאתם רוצים. אז המים התחתונים רוצים לעלות למעלה, לשמיים. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מרשה לכם, אבל אני לא מסכים. על כל מקום שהמים יוצאים לזרום, לעלות למעלה, שם השם עליהם מעט עפר, מעט אבנים, שלא יעלו למעלה.
ואם יש מים יותר חצופים, יותר עזים, לעלות עוד למעלה, שם עליהם לגב עי להרים. אז ככה לא עולה למעלה. לעתיד אבו, המשיח יבוא לכאן. הגאולה תהיה כאן, השכינה תהיה כאן. אז המים האלה לא רוצים לעלות למעלה. אז ככה, הערים ימושו והגבעות ימותנה. אז לא צריך לא הרים ולא צריך גבעות. למה? המים שלמטה לא רוצים לעלות למעלה. יש להם את הזכות, לכן נשארים. ועוד דבר. במים, מים, אם אדם למשל הולך לים, שפת הים, ורוצה לאכול, גם בשפת הים חייב נטילת עיניים. אז הולך לים, לקח מעט מים, לקח בכלי לעשות נטילת עיניים, זה לא שווה. למה? המים של הים הכלב לא יכול לשתות. זה נפסלו מה... אז מה עושים? צריך אדם ללכת לים, להטביל את ידיו בתוך הים, לטבול. אז זה לטבול את הידיים בתוך הים, אז מותר לו לאכול לחם. גם מברך, יש מי שאומר, מברך על טבילת ידיים. אומר רבי יש חי לו, מברך על נטילת ידיים. אדם ידע לו, שאדם צריך לטבול בערב ראש השנה, ויש כמה כוונות בטבילה הזאת, חמש פעמים, כל פעם כוונות אחרות. לא כל אחד ואחד יכול לכוון. לא כל אחד ואחד יוכל לכוון. יש אנשים מה עשו? לקחו נייר, כתבו על הכוונות של רבי יש חי, הצטפו אותו בפלסטיק, ואומרים לאדם, אתה הולך למקווה, ניקח את הפלסטיק הזה ותכוון בו. זה בעיה, יש שם אנשים חרומים, איך אתה תכוון? ועל כן, הכל הכוונות יכוון בחוץ. או, אדם הכי טוב, ילך למקווה, ריבונו של עולם. אני לא יודע לכוון. רבי יש חי, פרשת ניצבים, עוד גימל, רבי יש חי כתב מה מכוונים, אני טובל עדת רבי יש חי. איך שכתוב בפרשת רבי יש חי. רבי יש חי מסכים שתפנה אליו. אז בכל אופן, אדם לא יכול, אז אדם, תשעה קבין זה בערך 13.5 ליטר מים. אם אדם לא יכול ללכת למקווה, ייקח גיגית קטנה וישים אותה באמבטיה ויפתח את הדוש לשנייה. מסגור. יראה כמה מים נכנסו בגיגית בשנייה הזאת. אני צריך 13 ליטר. אם נכנס בשנייה הזאת ליטר, אז הוא חייב להישאר בתוך האמבטיה שהמים ירדו עליו 13 שניות. תעשה ניסיון, אחרי שיבוא עליו 9 קבין. אם לא יכול, אז עושה נטילה של עב. נטילה של עב בסידורים שלנו, של ראש השנה, וגם בסידור של חול, כתבנו שם איך עושים את הנטילה של עב. כל זה בשביל אדם, בשביל איש, אבל לאישה לא עב ולא דוש, לא עזור שום דבר, אלא תבילה בתוך הזה. אדם למשל קנה סיר של גויים, חוץ לארץ. אז קודם כל, אם זה מרוח בשמן, צריך לרחות אותו טוב מאוד עם סבון, להוציא את כל השומן. מי יודע איזה שמן שם הכניסו? ואחר כך צריך לקחת את הכלי הזה ולהכניס אותו, לטבול אותו בתוך המקווה. אבל צריך כולו להיכנס בתוך המים. בהגעלה לא חייב להכניס את הכל בתוך המים. הוא יכול לעשות חצי סיר הגעלה, יהפוך אותו, יעשה חצי סיר שני הגעלה. אבל במקווה לא יעזור לאדם יעשה חצי כוס, חצי סיר, הגעלה, תמילה ואחד החצי שאילו. צריך כל הסיר כולו להיכנס לתוך הזה. ועוד דבר, אם אדם הולך למקווה ורוצה לטבול את הכוס, אז הוא צריך להיזהר לא לטבול אותו על הפה שלו, כי אם אדם מכניס את הכוס ככה ישר מהפה, המים לא נכנסים. המים
לא, שהאוויר לא נכנס אל הצריך, שיקח את זה באלכסון. אדם רוצה לטבול תרמוס. תרמוס. יש מי שאומר, תקח תרמוס, תקח ותטבול אותו, עם הכיסא שלו, עם הפקק שלו, עם הכל. יש מי שאומר, מה? התרמוס עשו מזכוכית, בפנים זכוכית, בפנים לא במים. אז אומרים אותו, תוציא את הפקק. אחר כך אומרים לו, אבל מצד השני של הזכוכית, לא במים, תפרק את התרמוס מלמטה ותיקח את כל הזכוכית ותטבול אותו. המסכן הזה מפרק, לא יפרק טוב, וירכיב לו אותו, וישבור חתיכה קטנה מהכספית, הלך לו כל התרמוס, אז התרמוס יכול לטבול אותו איכשהו. או למשל, אדם קונה מכונת טחינה של בשר. אז המכונה, הגוש הזה עם חשמל, אי אפשר לטבול אותו. אבל המכונה עצמה שטוחנת את הבשר, אז אתה הרי מפרקים אותה, ויש בה חלקים חלקים, יש בה הברגה, יש בה סכין, יש בה, קוראים כמו שוער כזה, כמו מסתובב. אז את זה צריכים לפרק אחד-אחד ולטבול, ויש מי שאומר לא, אחד-אחד אם אתה מפרק זה לא כלי, מה אתה עושה? צריך לחבר את זה ולטבול. אז אדם הכי טוב יעשה פעמיים. פעם ראשונה יפרק ולטבול חתיכה-חתיכה. אחר כך יחבר ולטבול, אז בא לכולי עלמא לפי כל הדעות, וזה יצא ידי חובה. אז אדם צריך לדעת, יש פרטי פרטים בכל דבר ודבר, יש פרטי פרטים. ובעיקר, אדם צריך לדעת שלאדם צריך להיות, כתוב, הרחק משכן רע. פשט, אתה רוצה לקחת דירה, תדעי מי השכן שלך, אתה מרחק ממנו. ועוד, אומרים לאדם דרך רמז, אתה בעצמך תזהר שלא יהיה לך שכן רע, שלא יהיה לך סערה אצלך, תתרחק ממנו. תברח את עצמך, תבריח את עצמך מהשכן הרע הזה. דלת, חלק. יהיה רגיל לאכול בראש השנה בשתי לילות על שולחנו בסדר הזה את אכילת תמרים, ויברך בורא פרי העץ ואוכל תמרה אחת, ואחר כך יאמר יהי רצון שיתמו אויבינו וכו'. ואוכל תמרה השנייה ויכוון בבקשה זו עד האויבים התחתונים, ואחר כך יאכל רוביה, ומה שקוראים בלשון ערבי לוביה, ויאמר יהי רצון שירבו זכיותנו. לפי מה שכתב הגאון מגן אברהם ז"ל, שבקש גם לפי המשמעות הנראה מלשון המדינה. על כן אנחנו אנשי בגדד קוראים אותה לוביה, צריך לומר שירבו זכיותנו לבבנו. כאשר נוהגים לומר בקריאה בשתי הבקשות, שתקרע רוע גזר דיננו ויקראו לפניך זכיותינו. יש בגמרא, מסכת עוריות ומסכת כרתות, מדברים שם על עניין סימנה טובה, סימן טוב. שם כתוב, במקום אחר כתוב, יהיה אדם רגיל לאכול בליל ראש שנה, כך וכך. מקום אחר כתוב בגמרא, יהיה רגיל למחזה, לראות. לא לאכול, אלא לראות. אז בזמנו לא היה גוש קטיף. אז הסלקה, הסלק היה סלק לירוק היה, כולו מלא תולעים. היו רגילים נגיד, הסלקו אוהבינו ושנאנו ובכל בקשי רעתנו, והם מסלקים את הסלקה, זורקים את הסלקה. אבל היום שיש בגוש קטיף, עדיין יש סלקה מגוש קטיף, אז על זה אפשר לאכול, אין מזה תולעים. יש, לוקחים סלקה אדומה, אדום. יש מסימן, מה אדום? מיוחד תאכל קשני, אדום קשני, קשר, אנחנו רוצים לבן, לא רוצים אדום. יש מנהגים, מה שלוקחים. ויש, למשל, לוקחים תפוח בדבש הראשון, מברכים עליו בורא פרי העץ. אנחנו אומרים ריבונו של עולם, מה אתה עושה ככה? תמר, נשתבחה בו ארץ ישראל, משבעת המינים, מה אתה מתחיל בתפוח? ועוד, תמר, צדיק כתמר יפרח, נמצא לצדיק. ותמר, מתוק, יש בו כל המעלות. ועוד, תמר,
יש לו לב אחד. בעצים יש ענפים. אנחנו יש לנו לב אחד אבינו שבשמיים. אז אנחנו לוקחים תמר. בהתחלה לוקחים עליו בורא פרי העץ, ומחרים לפסור כל העץ שאנחנו נאכל. אבל צריכים לדעת, אני לא מדבר חס וחלילה על ירקנים שום מילה, רק לדעת, ללמוד, לדעת. יש מוכרים תמר, אומרים זה תמר לח, תמר חדש, תברך עליו שחיינו. יכול להיות זה היה במקרר 4 שנים, מוקפא 4 שנים, אומר לך תברך עליו שחיינו. אז צריך לדעת, חדש, חדש. הכי טוב, מוכרים על אשכול של, של תמרים, ותן, זה אשכול וזה חדש. אבל אשכול כזה אסור לך בליל ראש השנה לחתוך ממנו, להוציא ממנו תמר אחד. למה? זה נקרא שאתה מוציא דבר מגדולו, להוריד את זה, זה דבר צריך להיזהר. ועוד דבר, רימון. אישה, ככה, בעלת הבית, היא מכינה את הכל מקודם. היום יש כפפות של, של גומי. מקודם מסכנה אישה, אתה צריכה לפתוח את הרימון, פלח, גרגיר גרגיר, והידיים שלה היו מתלכלכות. עכשיו יש לו, גרגיר, כפפת גומי, ותפרקי את הרימון. אם לא פרקה את הרימון, אסור לה לפרק את הרימון בלילה. בלילה, יכול לקחת את הרימון, לחלק אותו לפלחים פלחים, אבל לא לפרק אותו לגרגרים גרגרים. צריך מאוד מאוד להיזהר. ואנחנו לוקחים רימון, ואומרים ירצו שנהיה מלאים מצוות כרימון. אבל כתוב, כפלח הרימון רקתך, אפילו רקמים שבך מלאים מצוות כרימון. מה אנחנו לוקחים רימון? אלא הרקמים שבך, כל החיים שלהם, גיל אחד עד גיל 80 שנה הם רימון, כפלח הרימון. אנחנו רוצים להיות רימון שלם, לא פלח הרימון. זה דבר אחד. דבר שני, אין פרי בעולם שאין לו בפנים פסולת, ריק. שזיף למשל, למשל, יש גרעים בפנים. תאנה, יש אוויר בפנים. הרימון הפרי היחידי שכל הגרגירים צמודים, צמודים, צמוד, אין ריק מפנים. בתוך רימון אין דבר ריק. אז אנחנו מברכים בראש העולם, שנהיה מלאים מצוות כרימון, שכל הזמן יהיה דחוק עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה, כל הזמן יהיה מלאים בדרך של מצוות של הרימון. יש אומרים שהרימון, יש בו תרייד גרגרים, זה הכל טוב, אבל העיקר הוא זה שנהיה מלאים מצוות כרימון. ולפעמים אדם צריך לדעת, האדם מראה לעיניים, ואפשר מראה ללבב. אני אמר את הפסוק הזה כמשל. אדם הולך ברחוב, רואה רימון גדול, יפה, מבריק. כל הרימון המבריק חמוץ. יראה לעיניים, הוא גדול. אז פעם אחת הייתי מלמד שיעור, אמרתי שכשקונים רימון, אז אם רואים זה חמוץ, אז הבעל לא יכנס על האישה, אלא יפזר על זה סוכר. לא יהיה הקבדה. אז אישה אחת שמעה שאני אומר לפזר סוכר על רימון. לא שמעה שאני אמרתי אם לא ואם לא. אז היא אמרה לבעלה, תביא רימונים, מביא רימונים, רכחה סוכר. אבל מה עשה בסוכר? אבל אני שמעתי הרב אמר, מה לא צריך? אנחנו לא עושים אף פעם סוכר על הרימון. אמרו, תראה, אתה לא שמעת מהרב, אני שמעתי מהרב. אז אני אשים סוכר על הרימון שלי. הוא רקח את הרימון שלו ויצא לו חמוץ. הוא התחיל לצעוק. אמר הרב, מה דרך? הרב אמר, צריכים לשים סוכר, אבל הכי טוב, הכי טוב זה לקנות רימון שלא מבריק. אם הוא לא מבריק, אז יש בו, אז זה יראה ללבר. אז יש בו מתיקות. אז זה דבר חשוב, זה דבר אחד. דבר שני, יש אנשים, אם לא יקחו פלפל חריף כדל אצבע ולא יחתכו אותו דק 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 ויסימו בסלט, זה לא סלט, זה טבל.
אם לא יסכימו קילו חומץ, אני סתם אומר, בתוך סלט זה לא טעים האוכל. אומר הרב, לא לוקחים, לא חמוץ ולא חריף, לא אוכלים בראש השנה. אבל אם אדם אצלו עם האוכל בלי חומץ לא טעים, בלי פלפל לא טעים, תגיד לו, תשים קילו פלפל, תשים קילו חומץ, העיקר שיהיה לך טעים, כולל לראש השנה, לא תתרגל ולא תריב, לא תריב עם זה. ועל זה הרב אומר, שאם אישה הייתה עסוקה בערב השנה, ילדים קטנים, אוכל אחי, נסדר, בא הבעל, רואה השולחן לא מסודר, לא יכעס, לא יתרגל, בא ערב השנה, לא מסדרת, אז רוצה שאני אסדר, שיהיה סימן טוב כל שנה שאני השבה שלך, אני אחכה. כן, זה תעשה, זה שולחן ותשתוק, לאחר שמנעת בעדות, עשו את הדברים האלה כולם. הכי טוב, זה אדם בא אחד לבית שלו בליל לשנה, ואמר לאשתו, שנה טובה. שיש לנו שנה טובה מתוקה. אמר, פתח חייל נביא, זכור אותו, ואמר, אתו אחד עליו חושבת. מה אתה אומר? אמר, מה זאת, אני מכניס את חייל נביא? מכניס לך פה תליון נביא, מתחיל את השנה שלו בבית עם דברי תורה. עם תליון נביא, זה לא טוב? אין לך דבר טוב מזה. לכן הרב אומר, תגיד פתח תליון נביא, ולא צריכים להגיד את הסיום, אבל יגיד את הסיום, יגיד את הסיום, אין בזה שום סכנה. לפתוח את השנה בשנה טובה, בלב שמח, בסימנה טובה, בדברי תורה, בתליון נביא, זה דבר הכי חשוב, דבר טוב מאוד הדבר הזה. זין. קודם קידוש יושב במושבו על מיטה מוצעד ויאמר פתיחת אליהו הנביא זכור לתורה תקום רבי שמעון והתחדשו נכך יאמר פסוק ונוח מצחם בעיני השם 12 פעמים ואחר כך פסוק ויזרע יצחק בארץ ההיא 12 פעמים ואחר כך פסוק אימך מקור חיים באורך הנראה 10 פעמים ואחר כך פסוק אוזרו על הצדיק ולשלב שמחה 17 פעמים ואחר כך ואמרתם כל החי ואתה שלום וביתך שלום וכולה 10 פעמים ואומר תחל שלום ברכותיה ועמוד וקדש הרב אומר מה הביתה מתחיל פתח אליהו מתחיל פסוקים נוח מצחן כמה פסוקים יש כתוב למשל נוח מצחן אמר 12 פעמים ואחר כך ועזרע יצחק בארץ ההיא 12 פעמים לאורך הנראה 10 פעמים. יש לזה כוונות לפי הסוד. וכשאומר ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא 100 שערים, ויברכהו השם, אדם צריך לקחת מזה מוסר גדול. אומרים חז"ל, ויזרע יצחק בארץ ההיא, היא הארץ פרישים שהייתה לא מסמיכה. בשנה ההיא שהיה שנת רעבון. בארץ ההיא, בשנה ההיא, אבל אמר בולו של העולם, אני זורע ומותח בך, ומצא 100 שערים. מה זה 100 שערים? 100 פעמים מה שחשב לזרוע, מה שחשב לקצור. הרי אדם לא צריך לחשוב כמה לקצור, אלא הוא עשה חשבון, אומר ללוי, תתגונן, אני נותן לך מעשר שני טון. לכהן, אני נותן לך תרומה, תן וחצי, אז הוא אומר להם. אז הוא צריך לדעת כמה הוא זורע, כמה חשבון לעשות. לכן יצחק עשה חשבון לדעת מה הדבר הזה. והרמב"ם כותב, ויזרע יצחק בארץ נמצא בשנה 100 שערים, אז כל אחד מהאבות תיקן דבר חדש. אברהם תיקן תפילה, יצחק תיקן לתת מעשרות מהפסוק הזה. אב לחבר, ואתה שלום, ובדך שלום, וכל אשר לך שלום. יש כתוב שהתהלך בתום לבבי בקרב ביתי. בתוך הבית, אדם צריך להיות בתום לבבי. יש אדם ברחוב, מוכר טוב, מה שלומך, איך אתה רוצה, אני מכל אחד ככה, מדבר יפה. ואומרים, לא, תוריד את המחיר, מוריד את המחיר, לא מוריד. אבל את העצבים שלו איפה זורק? כשבא הביתה, בואה, למה על אשתו זורק? אומרים לו, ואתה שלום. וביתך שלום, גם הבית שלך יהיה שלום. וכל אשר לך, הבנים, הנכדים, מה טוב שיהיה בשלמות. אם אתה שלום, אם אתה בא שלם,
אז הכל טוב. אבל אם אתה עצבני, איך כתוב? נפש שבעה תבוז נופת, ונפש רעבה, כלומר מתוק, כך אמר אותו המלך עליו השלום. אומרים בערבית, ג'ועאנה כלחג'אב, רעב אוכל אבנים. זה אמר שלום המלך אמר את זה. אדם שרעב, מה תביא לו יאכל? אדם ששבע, זה טעים, זה כן טעים, זה טוב, זה לא טוב, עושה כל מיני בעיות. לכן אני אומר, בשבת, היו פעם מביאים, קידוש, היו מביאים בורקס, היום מביאים קוגל, אנחנו מחלקים קוגל. אתה תאכל אחד קוגל, לא יותר. למה? אולי לא ישאלו לבעל הבית לחלק לאחרים. ועוד, אם תאכל שלוש קוגל, יש בעיה לברך את המזון. ועוד, אם תאכל קוגל והחמין יהיה חזר מלח, אתה כבר אכלת. באה, לא תחיים, לא תחיים, מסכנה, אישה, עבדה, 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 ולא תחיים. זה לא, זה לא כן. היה, הייתי בבאר שבע, היה שם, אם אחד אני נכנס, אני רואה, וואו, עורכי דינים, מצד אישה, מצד האיש, לא אחד ולא שניים. ככה. מה יש? מה קרה? קוטטים, קוטטו. מי זרקה עליי צלחת סלט? בליל שבת, ואני זרקתי עליה את הסיר של המרק. משוגעי. מה קרה לך? אני אומר, למה זרק על בעליך? אמרה, בעלי בא, התחיל לעשות קידוש, עשה שלום עליכם, עליכם, שלום עליכם, השרת, ברוך אתה השם ברוך רגף, לא אמרה שתחי. מה, אני לא שתחי? לא אמרה שתחי. זה זרקתי עליו את הסלט. והוא זרק עליי את השני, וואי, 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 וואי. יש את חייל הזה, עושה מחלוכת, זה אמרתם רבותיי, אני היום עסוק בדברים אחרים, תבואו מחר. הלכתי הביתה, אמרתי, מה אני יש את חייל הזה עוד רצה צרות? התחלתי לעיין, כשמה המלך אמר יש את חייל, על מי אמר? על בת פרעו? שאתה שגחה אותו? הוא אמר, על האמא שלו. אמר, על האמא שלו יש את חייל מהמצא. אז באתי היום, אמרתי לו לבעל, חוץ מי שאתה רוצה לשמה, תגיד לי, איזה אישה בעולם יש את חיים? אמא שלי, אמא שלי, אני בא לקריא אצלה, אותו ירוק, או עושה ככה. אמרתי לו, תגיד, יש את חיים, תכוון על האמא שלך. טוב, אז הוא התחיל להגיד, יש את חיים יפה, ואישה חושבת עליה, זה על השכנה מדברים. והיא שמחה, אחרי חודש אני בא לבית דין, אני רואה אותה עומדים בתור. אמרתי, יש את חייל שלי, לא עבר כלום. אז אני אמרתי שכנס הבעל לבד. נכנס הבעל, אמר לי, אדוני הרב, אני יכול להגיד, יש את חייל על אשתי? איזו אישה טובה, אני אומר, ככה. אמר לי, תגיד, על אמא שלך בעל אשתך, על אמא, תגיד, תגיד את הדבר הזה כולו. אבל הכוונה של חייל זה שכנה, זה לא ככה, זה ככה הכוונה. זה אחד. דבר שני, שכתוב אשת חיל מי נמצא לרחוק מפנינים מכרה. אחר כך כתוב פתח בלב בעלה ושלל לאחסן. אישה בביתה יכולה להיות קמצנית ויכולה להיות וטרנית. יכולה לפזר כל דבר, לזרוק כל דבר, למקולקל, לזורק, זה לא טוב, אלא בסוף מבזבזת כסף של בעלה. אישה יכולה להיות כל דבר מסודר, כל דבר טוב, יש עגבניה חצי מקולקלת, חצי טובה. לא זורקת את הכל, אלא חצי חותכת המקולקל זורקת, ואת הטוב שם זה בצד. אז זה באמת דוגמה, זה שמירה. אז הרב על השלום בעל בן ישחי, זה ספר חוקי נשים, שם הוא כותב על אישה איך צריכה להתנהג בכל דבר ודבר. היה פעם בשבע, היה אחד, גבה ריבוניה, אדם חשוב. אז בא והתלונן שאשתו, דבר. אז, לא, שלחתי אותו, אומר לו, תבוא עוד מעט. חזר אחרי יום, עכשיו אישה טוענה על בעלה, טענות, שתם גבבו, עשירו, וכל אחד עכשיו אמרו, נהיה עשיר, אז הוא כבר נהיה למעלה. אז אני אמרתי למזכירה שלי, והם יודעים, אמרת, הלכת לי בשביל צעיף. הלכת לקני כאילו עגבניות הכי טובות שיש בשוק באר שבע. ותבואי ותזרקי את זה באמצע האולם,
ותגידי, ככה קונים, ותלכי. המשקיעה מה אכפת לך, עושה את זה. הלכה, קנתה, ואלה שני אנשים עומדים, ונכנסה, זרקה את העגבניות באמצע, ככה קונים, והלכה. אמרתי לבעל, תן לי עגבניה. אמרתי, לא טוב, מה חסר עגבניה? מה חסר? ומי זאת, אתה אשתי? בואי, אשתך כך עושה לך? גבר, בואי, אתה תקן, בואי, לקח. תחבולות, תחזר לך מלחמה. אבל אדם צריך לדעת, כמו שאמר הרב אומר, אם אדם כועס בתוך ביתו, אין לך דבר הכי גרוע, זה כעס בתוך ביתו. ואין לך דבר הכי גרוע, זה כועס בתוך בליל ראש השנה. כמה זה חמור מאוד הדבר הזה כולו. חטא. בקידוש בשתי הלילות יברך שחיינו, ואם זמן לא פרי חדש שנחנו לפניו על השולחן, בליל שני כשמברך שחיינו ויכוון עליו. אך אין צריך להקפיד לחזור על דבר זה. בכל הסדר ליל ראשון נעשה בליל שני, וילמוד על שולחן בשתי הלילות משנה מסכת ראש השנה, ויכוון כנגד שם עדנות. אך יזהר ללמוד אותה בנעימה, ונוהגים ללמוד גם לשון הזוהר הקדוש הנתפס במחזורים. בקידוש בשתי הלילות אנחנו אומרים שחיינו. ואם אדם יש לו פרי חדש, נשים אותו על השולחן בליל השני, שאומר שחיינו יכוון עליו. וגם טוב שיקנה לאשתו איזה בגד חדש, ויאמר שעל בדיקה נראות בליל שני, תכווני על הדבר הזה כל הזמן. אדם צריך לדעת, אדם בערב ראש השנה, זאת אומרת ביום שני בערב, אז אדם צריך להכין נר שדולק 48 שעות, יותר מ-48 שעות. למה? הוא צריך בליל שני של ראש השנה להדיק, אישה צריכה להדיק את הנרות. איך תדיק? בגפרור ככה? לונד? להדיק בגפרור? מה תעשה? אלא מה? רוצה להעביר ממקום אחר. אם צריכה להעביר ממקום אחר, צריך נר דולק, מוכן. צריך שיהיה נר דולק 48 שעות, שתוכל ממנו להדליק, למרות שבן ישחי כתב שאדם ביום שבת לא צריך להדליק נר 48 שעות או 24 שעות. צריך להדליק נר למרבה 12 שעות. שהנרות בליל שבת ידליקו 12 שעות, שאם יקום מוקדם, עוד יהיה לו אור בבית. אבל ביום לא צריך, הוא משגרה בנהרה, מה אם אני? מה אתה מדליק פה נהר? מה שמע לך? לא חבר על הקשר שאתה מדליק? אבל אם מכין את זה בשביל להדליק ממנו, זה דבר טוב. ואף פעם, הבן איש חי, בשום מקום בספרים שלו, לא כתב תקיפות נגד מי שחולק עליו. חולק, לא רוצה, לא אכפת לו. במקום אחד ויחידי הוא כתב נגד, ונגע לגפרור. כי רב אחד כתב, אמר, מה זה? זה לא נולד. יש גופרית בראש העץ, זה לא נולד. אז כתב לו בן ישחי, תיגע בגפרור לפני שדולק, תיגע ביש, אתה יכול לגוע. אבל אחרי שאתה שיבשבת אותו והתחיל לבעור, אתה יכול לגוע? אז נמצא שאתה מוליד את הדבר החדש הזה, אז זה צריך מודיע את זה. וגם על חשמל. אנשים בוצים הרבה, מבזבזים הרבה לחגים, בגדים, על חשמל מתחילים לקמצן. זה חשמל הזה, לחבוט אותו, להדליק אותו, לחבוט אותו, להשאיר אותו, עשי בארבע שעות ודולק, שיהיה לך אור. עוד גני שעון שבת שיחבא וידליק לך בהרחבה. לא פה תהיה הקמצן, במקום הזה תהיה הקמצן, אדרבה. שבליל שחג וזה, שיהיה אור בבית, יהיה שמחה וטוב לבב. עכשיו, אנחנו בלילה, ברכים שנית, ברכים שחיינו גם אם אין פרי. אבל ביום, בתקעת שופר, אנחנו לא אומרים שחיינו. אבל תקענו אתמול. למה בלילה אתה אומר שחיינו? ולמה ביום אתה לא אומר שחיינו? והאשכנזים, הם ביום השני, גם כן אומרים שחיינו, מכניסים. התוקע אומר לגבאי, אתה רוצה ביום שני שאני אתקע לך? תכין לי על השולחן איזה גביע כסף, גביע זהב,
היא בשבילי מתנה שאני אברך שחיינו לכוון על זה ולהרוויח גם את הדבר הזה. העניין הוא ככה, בלילה, מכיוון שבחוץ לארץ יש להם שתי לילות, והם בכל החגים, ראש שנה, סוכות, שמיני עצרת, פסח, שבועות, יש להם שתי לילות, אז הם מברכים בשתי הלילות שחיינו. אז לכן, בלילה אנחנו מברכים שחיינו, בכדי שלא אדם מחוץ לארץ יראה שבליל שני לא מרחנו, אז גם הוא לא יברך. אבל התקעת שופר, רק פעם בשנה התקעת שופר, רק בראש השנה איש מחוץ לארץ לא יכול ללמוד מאיתנו, לכן אנחנו לא מברכים שחיינו בתקעת שופר. י' א'. אין השני ביום ראש השנה וצריך להיזהר שיתעורר משנתו בלילה קודם עלת השחר. אם יש לו כאב הראש או מחוש שמוכרח לישון ביום, יתאפק וישן אחר חצות היום. כתוב בירושלמי, אם אדם יושן, ישן מזלו. אדם נידון בראש השנה, הוא ישן, ברגע שדנים אותו הוא ישן, ישן מזלו. אז לכן לא ישנים ביום ראש השנה. אבל אדם קם לפני עמוד השחר, וחזן, נגיד למשל חזן, התפלל ונקבע עייף ביום ראש השנה, אז רוצה לישון אחר הצהריים, אמרו לו אין דבר, אתה יכול לישון. אבל אם לא, כן לא. זריקה, תקע לו ביד שלו, התחיל ללחוץ לו אחרי שהחליט את הרפואה בתוך הגוף שלו. אז הכניס לו, זה כבר פתח את העיניים שלו. אז תחת לו עוד, זה כבר הבחין ככה לקנענע. כלומר שהתרופה כבר עזרה. לחת לו עוד, אז הוא נענע את רגליו. לחת לו עוד, אז הוא נענע את ידיו. לחת לו עוד, תראים אם האדם הזה את היד שלו, אך נתן סירה לרופא. אמר לו, רופא רשע, מרשע. אני מצוא לך עכשיו את הזריקה ביינות עכשיו. אני נתתי לך כוח, אתה מכה אותי בזה? משל, נמשל. הקדוש ברוך הוא נותן כוח לדבר, כוח ללכת, כוח. בכוח שהשם נותן לנו, אנחנו עושים נגדו. אדם יעשה חשבון. איך זה אני עושה דבר נגד הקדוש ברוך הוא? בכוח השם נתן לי. השם ייקח את הנשמה של אותו אדם וגם הלכנו פה. לקחת הנשמה, יהיה יפה כמו מול עץ, מה שווה לו. אדם צריך לחשוב כמה שהקדוש ברוך הוא רחום וחנון. לא לקח מהר את הנשמה. אומר, אני מחכה לך, עזור בתשובה. לחזור בתשובה, אני מייעץ לך, אתן לך טובה. זה כתוב, ובחרת בחיים. אני אומר לך, יש שני דרכים, תבחר בחיים, זה תחזור בתשובה, תלך עזור בדבר הזה. יש אנשים, עשה הרע תמיד מתקוטט, תמיד עושה צרות. כתוב, הסר השטן מלפנינו ומאחרינו. אמרו הפרשים, השטן מלפנינו, אני רוצה לעשות מצווה, הוא עומד לפניי, מפריע לי. ואם אני רוצה לעשות עבירה, אחרינו, דוחק אותנו. יאללה, מהר, לך תעשה את העבירה, עושה ככה. ויש להם פירוש אחר. אדם, ביום פורים, אוכלים, שותים, בערב, פורים, חוץ ירושלים, אני אסתר, צמים. אז בגלל שצמים, אז הוא שמע מהורים אשרים מסייר צמים. בא השטן ואומר, כן, היום צמים, מחר אוכלים. טוב, ואם בערב כיפור אנחנו צמים ביום כיפור, הנה צמים, אתמול אכלו. אסר השטן מלפנינו, אתמול אכלו, ומאחרינו שמחר. סדק, לא יעשה לא ככה ולא ככה, לא יבוא ולהסתיר עמל, לא מכך ולא מכך. אדם צריך לדעת שהשטן זה אויב הכי גדול לאדם. איך אומר הפסוק? והוא מבקש את הנשמה של האדם. האדם הזה, הוא עומד כל רגע ורגע להכשיל את האדם. לא רק מכשיל אותו, יורד ומסתים ועולה ומקטרג. ועל זה הביאו מחכמי המשל, הוא אחד בא, אדם פשוט, אז ראה אותו אחד רע, אדם רע. אמר לו, אדוני שלום, אמר לך, אמר, אני פה חדש, איפה אפשר ללכת? איזה
אכסניה שם בחינם. אמר לו, משום מה, יש כאן מלון, אתה הכל בחינם פה. מה? כן, הכל בחינם. חידוש, אוכל בחינם, אכל בחינם, שינה בחינם, הכל בחינם. באו לקח אותו למלון היפה, לענקין דוד. נכנס, זאת אומרת, אני רוצה לשאול, איזה אתה רוצה? קומה שנה, קומה שנייה, אתה רוצה לאכול בחדר אוכל, אם הוא לך אוכל לך? לא רוצה ממנו כסף. טוב, אבל בסדר. אני רוצה קומה הכי גדולה. אמרו לו, יש סוויטה, 4-5 חדרים, יש חדר, אמרו, סוויטה. וחמש חדרים, בסדר? בא אומר לו, זה תבקש אוכל הכי טוב, זה חשבו לך. זה מבקש, אומר לו, תבקש, תבקש. טוב, בקיצור, אחרי הכל, גמר יורד, נכנס לאחרי על המלון, תודה רבה, איזה אוכל טוב, איזה מיטה טובה, איזה זה, כן, כן, הנה חשבון שלם. מה? חשבון, מה? אכלת, שתית, אתה שלם? אומר, אני, לי... אותו החבר שאמר לו, תתנת בו בחינם, מה אין לו? יש לו, יש לו בכיס צ'ק, יש לו בכיס כסף, יש לו. זה לא צריכים בכיס למסכם, מוצאים את הצ'קים שלו, מוצאים, ואין לו הרבה. יש לו בן, יש לו ככה, חוטר בצוהר, יש לו. אתה אמרת לי בחינם פה, אתה עכשיו מסתין עליי? איך השטן? יורד ומסתין. אה, תאכל, אין דבר, תאכל זה, תעשה את זה, אין דבר, אתה, יורד ומסתין. עשיתי מה שהוא אמר לי, למעלה המסטין מקטרק, הוא עשה ככה, עשה ככה, מצחיל אחד. אז השטן הזה, אף דבר לא יכולים על השטן. אי אפשר, השטן הזה, יש לו, איך אני אומר, יש לו פרקטיקה, 5,000 ו-700 ו-64 שנים, עוד מעט 65 שנים. אנחנו 60, 70, 80 שנה, מה איך יכולים לנדוד? אומר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת אמונים. בא יצר הרע, תלמד תורה. תלמד תורה והכל ילך. תורת אמונים זה הדבר הכי חשוב. היה אומר, והינועם, אומרים של השדים. אבל תורה של היצר הרע. כמה שבראש השנה, זה השנה שמורבי עליו השלום. אז מורבי עליו השלום, לא היה לו, לא אבא שלו היה חכם, לא הסבא שלו היה רב. הכל היה מהמצירות, הכל מעצמו. עד כדי כך שאמרו לו לרב חי עליו השלום, שאבי גמר את הספר דעת ותבונה, איך יכול להיות דבר כזה? בסוף, אז היה שם הרב קלוש עליו השלום, אז הלך אמר לו לבן איש חי, תבוא, תשמע, סיום מסכת. רבי אמר לו, אני אתן לך מג'ידי לקנוש, ותביא את הבן איש חי. אמר, תראה, כתוציא אחד מסודר, כפיתי, אבא שלו לא חכם, סבא שלו לא חכם, אז תבוא, תשמע את הסיום שלו, 5 דקות. טוב, אז נכנס הבן איש חי, אז רבי אומר, יש מי שמחשך קושר כזו וכזו, ונעלם ממנו איזו הקדמה אחרת. ומשחק אותו אם למד את הקושייה ונעלם ממנו. אז הוא שומע ככה, אז אומר לי, חבר, כמו שאתה חושב, אני ככה? אמרתי לו, בן איש חי, בוא נקום, מה לא יודע, בדיוק נשמע את התשובה. אמרתי, תראי לי כמובן מג'ידי. הוא אומר, אתה עם בסקוט, אתה עם, אתן לך את המג'ידי. אז רבי אמר את התירוץ הזה, אז אחר כך, אז אמרו לו, נעמד את זה מעצמו, אחרי זה אמר הרב שלום ברבי נשחי עם הרבי, עוד לא הייתה נשמה כזאת, עוד לא הייתה בעולם, עוד לא באה לעולם נשמה כל כך גדולה. אחר כך שמרבי נפטר והשאיר את כתב יד שלו, כרם שלמה, אז היו מקובל החלוקה הזה, מקובל לומד את זה, שחמסמן מוספי מקובל ילפי עליו השלום, אביו של החכם מידס, בחיים גבים ארוכים, אז הוא ראה את זה, אמר, זה טוב, זה פירוש יפה, זה דבר נפלא, דבר חשוב. אז החליטו להדפיס את הספר הזה. אז שיבדל לחיים גבים אחי החכם נעים, הרב בקי לגמי, חסון מזרחי, עבדל עזיז, אז ישבו לכתוב את זה.
אז הלכו והכינו אותה להדפיס, אז בקודם היו עושים אות-אות עד שעושים שורה, אחר כך עוד שורה ועוד שורה, והיו קושרים את זה בחבל חזק, והיו ככה הולכים להדפסה. עשו את זה, מעברים להדפסה, פתאום החבל נקרא ונשברו אותיות ונבוא אותיות. אמר חסדמן ספר עליו השלום, כמה שהספר הזה חשוב, יש עליו הרבה קטרוגים שלא ידפיסו אותו, למה זה, שטן לא מסכים שיימדו קבלה. למה כתוב, בידיהם יפקון בגלותה, עדי זכות לימוד הקבלה, זוכים לצאת, עשו את זה פעם, מה אם ברוך השם, הדפיסו את זה, ועשו היום בשישה חלקים, היום עשו את זה בשלושה חלקים את הספר של מורבי. אז כשאמרו לו לבן ישחי שלמד לבד, אמר, אדם לא יכול ללמוד קבלה לבד. בחן אותו, ראה אותו, ואיזה יודע, אמרו לו, זה נשמה חשבה ונשמה חדושה. ועכשיו כשמדפיסים, אמרו, אי אפשר ללמוד את חיים בלי הספר הזה. זה כבר כאילו ראשי על החומש, ראשי על הגמרא. זה צריך להיות הדבר הזה. וזה, כל זה היה מעצמו, היה מהכוח שלו. לא מנביא ולא מסבו, והכל היה, הכל התעגם בעצמו. והייתי פעם אצל חכם יצחק נסים עליו שלום, היה הרב הראשי לישראל. אז אני נכנסתי אצלו, הייתי אצלו בן בית, אמר לי, אתה רוצה שאני אראה לך גמרא של מול אביך? אמרתי, ודאי, אני רוצה לראות. אז הביא לי גמרא, איזו גמרא גדולה, יפה, קריכה יפה. אמרתי, זה של מול אבי, תביא לי את זה. אני יורש, אתה לא יורש. אבל לא, אני קניתי את זה ממישהו, בקיצור. אבל איזה קשרה, ש"ס יפה. מה קרה? לא היה להם ש"ס מווילנה. מרבי יודע אנגלית, צרפתית, ערבית, עברית. אז הוא כתב בווילנה, תשלחו לנו ש"ס, אני אשלם לכם. אמרו לו במברק, קודם כל תשלם, אחר כך נקלח לך. שילם להם, הביאו, אז הם קוראים את זה, גמרת של חכם מורבי עליו של נדח היו קוראים, ש"ס חכם פלוני. אז זה עכשיו נסעת על חכם יצחק נשיא, אמרו, אתה תביא לי את זה, ולא, אני קניתי את זה, אני זכיתי בספרים האלה, זכה זכה. והיה עוד מקום, אחד כתב איזה מקום, ובכן ראיתי כתב יד של ספר פלוני על מורבי עליו השלום. הלכתי איתו, אמרתי לו, תביא לי כתב יד, אמר, אין לי. הבאתי לו את הספר שלו, כתבת, אבל כאן ראיתי בכתב יד של פלוני המורים, כנראה שאין כתב יד, מה אתה אומר, אין לי. טוב, אחר כך רצינו ממנו. אחר כך הספרים של הכוונות שלו היו מחולקים, כל אחד לקח חלק. היינו קטנים, אף אחד לא. היה ברוך השם, הצלחנו לאסוף אותם, אז נתתי את זה למורבי, פתאום לוקח, אומר, אין. אני כל שנה ושנה יש לי חושיות על הדפוס, על הספר הזה של הכוונות, ובואו נביך כתב בצד בכתב יד, איך פירוש, איך תיקון ונתקן את זה. אך נחה דעתי בדבר הזה. אז צילמנו איכשהו את הספרים האלה עם הכתב יד. עכשיו החדשים כבר התחילו, הכתב יד הולך, אז לא מדלדלה. אז ברוך השם, כל המקובלים רוצים לעיין בדבר, באים הביתה, אז הספרים האלה נמצאים במקום שמור שלא יגנבו, למה? גם מספיק גנבו את הזה שלו. אני כל ליל ראש השנה מתפלל במקום מסוים, שם יש, היה לפני כן, היה שם הסדור של מור אבי, שהתפלל בו בראש השנה. והייתי לוקח אותו, אבל אמרתי לגנוב אותו, אני לא יכול לגנוב אותו, כמו שעושים. הייתי משאיר אותו, אבל אמרתי לו, זה שלך לנו. עכשיו אנחנו מתפללים במקום אחר, זה לא משנה. אבל הכוונות, התפילה בכוונות, לוקח הרבה זמן. אמר לי פעם חכם אחד, חכם שכר אבו עזיז על ראשו, חזן בכוונות אצל כולם, אמר לי שהיו בערב ראש השנה, בערב כיפור, קוראים את התפילה, רק קוראים את התפילה לפני מור אבי, מור אבי היה בראש השנה, היה מכוון את כל התפילות, בעל פה. אז והיה חכם אברהם רפול, גר, והיה אצל מורבי ביום האחרון של הפלפטר, אז ביום ראשון של ראש שנה, ירד חכם אברהם רפול ותקע לו בשופר. ומורבי שמע, אמר, עשה לו ככה, חכה, תמשיך. כלומר, כזה את כל הכוונות והתקעות.
ביום שני של ראש השנה, הוא בא לתקוע, עשה לו ככה, אני לא תתקע. אמרנו, קמתי, לא, אז אחרי כמה דקות, מורבי מסר את נשמדו, ואמרו, כשמי שראה, כאילו אור באותו הרגע. היה חכם אברהם בפול, כל יום שבת בא וקורא למורבי, תעדרה רבה ודרה זוטה. מורבי שומע ככה. אז יום אחד, חכם אברהם בפול החליט לדלג שורה. קרא תעדרה, דלג שורה. אני אומר, דלגת שורה. בעדרה, קשה להבין. יום אחד החליט לדלג טבע. אז דלג טבע. אז אמר לו, מורבי, דלגת. אמר לו, בסדר, נכון, דלגת. יום שלי, פעם אחרת, קרא ודלג באמת טבע, אמר, דלגת, אמר, לא דלגת. והנה, דלגת, לא מוטבעת, אבל זה טעות דפוס. מחר תתקן את זה, אנחנו אמרנו, רצום, תקן את זה בכתב ידו. ההדרה הזאת התגלגלה והתגלגלה עד שאני מצאתי אותה. מצאתי אותה, אני נמצא ביד מישהו, אמרתי, אני חייב לגדול אותה. את ההדרה שמורבי התפלל בה עם התיקונים של חכם אברהם רפול. ברוך השם, הצלחתי למצוא את זה, יש לי את זה בבית. אבל אני שומר על זה, וכמה משמר, כי אני הולך לשבעון, אני לוקח את זה, שומר את זה, שומע, קחו לי את זה. יש שם גנבות, אומרים מותר לגנוב ספרים, זה לא ככה. בכל אופן, מילה אחת מהדרה רבה, זה לא גמרא או ברכה שאתה יכול לזכור בעל פה. אבל זה, איך אדם מגיע לזה, על ידי מסירות נפש של לימוד תורה. המסירות נפש שלא הייתה בלימוד תורה, אפלה ואפלה, אז זה זכה לכל הדברים האלה כולם. ושמה אנחנו אומרים את זה? הרחיבנו אבינו לתורתך וקרבנו מלכנו לעבודתך וחזרנו בתשובה שלמה לפניך. אדם רוצה לחתור בתשובה שלמה עכשיו ומר אני מקבל עליי לקבוע עתים התורה. שני הלכות בכל יום, שני הלכות. ויש חברות ביטוח, יש חברה ביטוח של אליהו הנביא. אומר תנא דבי אליהו. מי אליהו? אליהו הנביא. כל שני הלכות בכל יום מובטח לו, חברת ביטוח אומר. אז אם אדם כל יום לימד שתי הלכות, פעם שתי הלכות ועוד שתי הלכות ועוד שתי הלכות, הוא יהיה מובטח ברחמנא הבא. אני בלי נדר, אני אומר את זה בלי נדר, כי אני כבר אמרתי את זה לכמה אחדים, אני חושב לקחת את בן איש חי ולחלק אותו לשתי הלכות בכל יום. כל יום שתי הלכות, עד שבסוף השנה יגמרו את כל ההלכות. ואני חלק אותו בלי נדר, אבל היה אחד שהתחייב לבוא לעזור לנו. כל יום אחרי הספילה, בשתי הלכות מבין משחק. ודאם את זה, שהלכות פורים יהיה באדר, והלכות פסח יהיה בפסח. אם נצליח לעשות את הדבר הזה, אז נקיים שתי הלכות. ואז נגיד אליהו הנביא ונגיד לבעל בן איש חי, גן עדן, הוצחנו מהעולם הבא, תלוי לענות עולם הבא. יהיה רצון של זכות אבותינו הקדושים, זכות בן איש חי עליו שלום, בחמסימה שהזכרנו אותו, ונזכר ונתתם ונחתם, ונזכר ונחתם ונחתם, שנת גאולה וישועה, שנת השיח, תתקיים ורצון ונאמר אמן. תביא חנניה בן עקשיא אומר.